קבוצות רכישה שנועדו להשיג שירותים או לרכוש מוצרים במחירים זולים יותר הן כבר לא עניין חדש. שלום לך כתבנו רוני כנפו. בירושלים יצא לדרך קבוצת רכישה לגז ביתי. כן, הדס, ערב טוב. קבוצת רכישה ענקית, 2,500 בתי אב, זה הרבה מאוד כוח שהצליח להוריד בצורה משמעותית את חשבון הגז, שכאן בירושלים, במיוחד בחורף, זה חשבון מאוד רציני. כן, אז המסקנה שאנחנו כלקוחות יכולים להגיע להסדרים טובים יותר. נכון, ולא רק בגז. אגב, כבר בתחנות הדלק ניתן לראות את פערי המחירים בין תחנה לתחנה, וזה דווקא בזכות הפיקוח שיש למשרד האנרגיה. איך כל זה מסתדר? הנה בכתבה הבאה. אומרים שהוא מזהם פחות, שיש לנו הרבה ממנו ממש משלנו, ושהוא בטיחותי יותר, בטח כשמדובר בחימום ביתי. אז מה הפלא שהרוב מחממים באמצעותו בחורף הירושלמי? מחממים ומשלמים לא מעט. אתה רוצה לחמם, אז אתה 1,000 שקל לחודשיים, כבר באחד לחודשיים יוצא לנו לשלם. החימום המון כסף הוא. אני השתמשתי חורף שעבר עם חימום, וקיבלתי חשבונות אסטרונומיים. בנקודה זו חשוב להדגיש שמחיר הגז אינו תחת פיקוח, מה שפותח סדק למיקוח מול חברות הגז שמשתוקקות לשרת אתכם. אנחנו משתמשים הגז להסקות או לבישול. הסקות? כל הבניין? כן. המחיר שלנו בחמישה קוב הראשונים זה 13.90. מי הקוב השישי ומעלה 12.5. ברגע זה המחיר של החברה שלנו, של הלקוחות שלנו, הוא קצת יותר זול, אבל אנחנו מתכוונים לעלות את המחיר לקראת החורף, אז זה המחיר אחרי עדכון. אנחנו תמיד מעודדים את הציבור לעשות את העסקה הכי טובה עבורם. לשאול, לברר. לבדוק בין הספקים השונים איפה אפשר לקבל את המחיר הכי טוב ואת הבטיחות הכי גבוהה. אני יודע שהיום 14 אנחנו משלמים. כשאתה מתאגד תמיד אתה משיג את המחיר היותר טוב. זה שידעו כל הארץ שאם אתם רוצים להוריד משהו רק בצורה כזאת. 2,500 בתי אב מהר חומה הצטרפו לקבוצת רכישה של גז. ההצלחה שלהם פותחת את התיאבון לעוד תחומים. גם בנושא המים יש הגזמות. יש כל מיני תעריפים שהרבה אנשים לא יודעים שגובים מהם יותר כסף. אפילו אני ארחיק לכת איתך ואני אומר לך שגם בנושא הארנונה. ראינו את זה במחירי הבנזין, שיש תחנות שמוכרות מתחת למחיר המפוקח, וכך גם יהיה אם נפקח על הגפם. כרגע הנושא הזה בבחינה ואותו אנחנו בודקים. עדיין הציבור תמיד יוכל להשוות מחירים, וככל שיש לו כמה הצעות, לקחת את הטובה ביותר. ויש גם מי שיודע להחרים לחלוטין את מי שבעיניו מפקיע מחירים. הלכתי והבאתי לי קונבקטורים חשמליים והמזגן ביחד, מדי פעם זה וזה, והפסקתי לחמם עם הגז. כל עוד אין לכם דרך משלכם להפיק אנרגיה, אופניים כאלה בבית, כדאי להתמקח לפחות עם חברות הגז כאן בירושלים. צפוי לנו חורף קשה, וכל שקל של חיסכון מבורך. אתה בא לעשות חשמל? כן.